חברים, תודה רבה שחזרתם לעוד סרטון ברול סטארס. אני הרגע קמתי ישר 9:43, יום שישי היום. רגע. אז חברים, שכחתי להגיד לכם משהו. אם אנחנו נגיע ל-50 סאבים, כאילו מנויים, עד היום הולדת שלי, אז אני אעשה לייב ביום הולדת שלי. מה שאתם רוצים, אני אעשה סקרים וכולי. אוקיי? אז שעד הסרטון שלי אתמול יודע מה עשיתי. אוקיי. היום אנחנו נשחק כדורגל עם בנק, אבל המטרה שלי של הסרטון להיום זה לעלות מלא גביעים ממנג. בוא נראה את המשימות שלי. בואו נראה מה המשימות שלי. אוקיי, נצחו בכמה חסולו, הנה. אוקיי, התחלנו. אפילו לא שמתי לב למפה. אני לא רוצה להתעסק עם ריקו. אוקיי. ריקו, אתה עומד למות, כן. מה? הייתו פעם. שמתי לעצמו. אוקיי. עליתי פעמיים. אוקיי, אני מקבל את פייפר. בוא נראה, אולי יצא לי כמו אתמול הגדי. אתמול זה הרי סופר אפיק ואז לגנדרי. אוקיי, בוא נראה מה משימות יש לי. משימות מעניינות. מה אני רואה? לא, למה אני כזה עקום? נשמע להיתקע עם אנשים בקרבות. פשוט שונא. אוקיי, יותר פאוור-אפס ממני, אז אני לא אתעסק איתה, רק יורד החיים. אני אחכה שהבלון יתמלא. אוקיי. אתם יודעים שאם אתם עושים ככה, אם אין גרבה ואז עוזבים שזה כמעט כאילו שזה,
כאילו הנה ככה, שהבלון גדול, ואז עוזבים זה מועד להם הרבה חיים. ואז הם יכולים להרוג אותם ככה הרבה ביחד. לא יודע מה הוא עשה רגע, אבל תודה שהוא נתן להדגים עליו. אוקיי, ניצחתי. רגע לפני שממשיכים, אמרתי לכם כבר שבעוד חודשיים היום הולדת שלי, ביום אחרי, כמעט כמה ימים אחרי שהתחילה המלחמה, כן, ואני רוצה לעלות ל10,000, אז תרשמו לערוץ כדי שנעשה משחקי צופים, ואז נגיע ל10,000. זה אולי אפילו לא 10,000, הנה 15,000, 16,000, לא. החלום שלי, הנה 20,000 גם. אוקיי. כאילו שלא פשוט לעוף. אוקיי, בואו נתחיל משחקים. אני עושה סרטונים בלי מטרת לייקים, אז זה לא כל כך אכפת לי. אני לא כמו יוטיובר, אני לא יוטיובר גדול שזה, אני רק רוצה שתרשמו לערוץ בלי מטרת לייקים. סרטון הבא, אתם יודעים מה, בואו נעשה דבר כזה. אני אתחיל לעלות סרטון בכל יום. גם יכול להיות בימי שבתות, אולי כן ולא. כאילו, בימי שבתות כן ולא. כי לפעמים אני הולך לסבתא שלי וסבתא שלי שומרת שבת, אז אני לא יכול לעלות גם איתכם. אוקיי, אז בימי שבתות אולי כן ואולי לא, נראה איפה אני אהיה אצל סבתא שלי או לא. אוקיי, שהם יהרגו אותנו. פשוט נסים. היידה. שלא, אני כל פעם עושה את זה. כל סרטון עם הדבקות האלו. פשוט גנבתי לו את הגול. אני לא רוצה רגע כמה גולים אני... זה כמה גולים אני עולה או 200 גלים. אוקיי, וגם יש לי 6 ניצחונות. הרצף ניצחונות שלי זה 13. תנו לי שבור אותך עם עוד 7. 6 ועוד 7 זה 13 נראה לי. אני בכלל הרבה זמן לא למדתי חיבור וחיסון. בכיתה ו' עולה אחרי סוף החופש. תכתבו לי בתגובות איזה כיתה אתם עולים ואם אתם נהנים בחופש,
כי אני רק משתעמם. אני יודע שיש לי להיפגש, אין לי איך להיפגש עם החברים. אני גר איפשהו בצפון וכן, בצפון אי אפשר, כי יש מתקפה של איראן, ככה שמעתי. אז אי אפשר, זה בצפון אי אפשר לצאת לאף מקום. במרכז, אם אתם מהמרכז ואתם צופים שלי, אז אתם כן כיף לכם. יש אנשים במרכז, כאילו, אתם יכולים כאילו, עזבו, אתם במרכז יכולים להיפגש, בצפון ובדרום אי אפשר, כי צריכים להיות מוכנים. אם נגיד יהיה אזעקה קרוב אליי ואני אהיה לא, שיט, בטעות התחלתי, לא נורא, אני אדבר. אם בטעות יהיה אזעקה קרוב אליי ואז יהיה אזעקה גם אצלי, אז אי אפשר, כי מה אני רואה? איך הם ברנתי? בקיצר, הוא גנב לי את השם. גם לי קוראים דוד. אז בקיצר, מישהו במרכז, אני כיף לו, אני הייתי רוצה לגור במרכז, אין שם כמעט אזעקות. אני מתכוון למרכז, אני מתכוון לירושלים, תל אביב, ממש שכן חם. הייתי בתל אביב, בשוהם לבקר את סבתא שלי, ופשוט היה שם חם למות. נו, זה גול? יופי. אם היינו יכולים לעשות גול עצמי, כמו פעם, זה שקט. זה הכלבה שלי, אל תיבהלו. שקט, בואי לפה. פאפי, בואי לפה. כן, קוראים לכלבה שלי פאפי. מסירות פשוט, מה אני ראיתי? כמו הסרטון הקודם. יש פעם שזה מעלה לי חיים? אולי שזה פוגע זה מעלה לי. שאני לא יודע. שקט, פאפי. למה? הוא לא זז. ולמה? הוא קצת זכרו. ואם הוא צופה אז מצטער, אתה לא צריך סתם. לא. טוב, ניצחנו. או אולי שער ניצחון. כן, על השתי שניות האחרונות, לא יודע. כן, רצף ניצחונות של 8 פלוס 5, 8 5 זה 13 כמובן. אוקיי. 9, 11, 12, 13, עוד 5 ניצחונות. ולא מגיע לכם מתי אני אסיים את הסרטון. שאני אגיע איתו לרמה 10, כאילו בזה, אתם יודעים. נו קח מיקו. פיקו דריקו. שוב. זה. וברגע שיהיה לנו משחק צופים, כאילו ברגע שיהיה לי 50 לייק ואני אעשה משחק
צופים לקראת יום הולדת שלי, אז אני אעשה משחקי צופים, ומי שינצח פשוט מי שינצח נזמין אותו אצלי בחברים, כי כל אחד היה רוצה שיהיה לו יוטיובר בחברים. שקט בבקשה, פאפי. יש לו עוד כלב אבל הוא לא נובח ברגע שהוא נובח להגיד את השם שלו, כי אני לא יכולה להגיד לכלבה שלי בואי לפה וזהו. אוקיי, אז ניצחנו. אני הולך להתעורר בשעה 9 בשנייה 10. אוקיי, יאיר רוצה להצטרף אליי. עוד מעט אני מסיים את הסרטון. טוב, סרטון הבא אש לבוא להשתתף איתי. תגידו לי כמה אחים יש לכם. תמיד ניתן לכם הרבה לכתוב. רונלדו נגד מסי. אנג'ו מסי ורונלדו זה המקס איתי. פשוט שימו את זה. לא זזה. אני לא זזתי כי סגרתי את השיער. יש לי שיער ארוך. שימו את זה כבר. רונלדו עובר את מסי וסתם את זה. מי אתם מעדיפים, רונלדו או מסי? לסרטון הבא אני לא אגיד לכם, פשוט הרבה לכתוב בתגובות. הגענו, אתם יודעים מה? בוא נגיע לכאן 9,900 כאילו 9,900 כן, ואז אני אשאיר קצת רגע יותר במרוסטוח, או שפשוט נעשה אולי לייב שאנחנו עולים כל אני אעשה לשחק כדורגל וכל 100 גביעים נראה לכם אחר כך. אני אסביר לכם ואז הנה שמי זה אוויר שמרחיק ושלנו כלומרים כאלו אוי לי איך אני אסביר את זה שפשוט אנשים שאיתי ונגדי נכנסים בשער כדי להפגיע. פשוט תלבטו בכדורגל אמיתי אי אפשר להיכנס לתוך השער אלא אם כן עברתי את השער. תעזרי לי בבקשה. Help me. תעזרו לי, מה אני רואה? יופי, טוב. תחיקו את זה. תודה רבה, תביא לי את הכדור.
לא. למה שמישהו יבחר ללמוד כאלו כמו דינמייק, ווילו, שקט פאפי. תן לי נו, תן לי דקה נו, אני אשים את זה. או שפשוט אתה תשים את זה. או שתתן לי את הכדור. נו תעזרו לי. חשבתי שאנג לא יכולה לג'ס לפוקו וג'ין ביחד. לא, אין שער. לא במסמרת שאין לי. אין לי שער, יופי, יאללה, לא שימו גולש. זה יהיה תיקו. אבל צריך ניצחונות שני. יישבר. לא יכול לבד. נו, תעשי משהו, היא לא. טוב, זה הרצף ניצחונות שני נשבר. ניצחונות, יופי, לא נשבר. לא, נשאר לי עוד 3 משחקים. עדיין יש לי 10 ניצחונות, רגע. הנה. אוקיי, עוד 3 משחקים שאנחנו צריכים לנצח. ואז אני אסיים את הסרטון הזה, כמובן כבר 21 דקות. אני מקווה שזה לא חונק מדי. אני רק יוטיובר עם 11 סאבים. זה הייתי ילדה מהכיתה שלי שגורם לה לנור. וחברה שלי, אבל זה יכול להיות גם ילדה מהכיתה של אחי לי, כי גם ילדה מהכיתה של אחי לי גורם לה לנור. שימי את זה, נו. אם היית שם את זה. שקט. בוא נשבור את הרצף ניצחונות שלי. די פאבי. כלבה שלי מפחדת, אנחנו פה לבד. עם עוד אני אח שלי ועוד מישהי. היא מפחדת שלי לבד. כי אמרתי לכם, אני גר בצפון. ורגע, יצא איתי טודיקס. בוא נראה איזה טודיקס אמיתי. אם כן, אני אחד הפקסנים שיצאתי איתו. וואי, יש פי אחד. איזה טודיקס אמיתי. יש משתמש כזה לטודיק. אז זה יכול להיות טוב. בלגן. יוטיוב. טודיקס. נראה לי טובים, די. לא, הם לא טובים. או שכן, לא. שים את זה. לא שים את זה פשוט. יש! בבקשה, שימו. אסור שהרצף ניצחונות שלי יישבר. אסור. איפה טודיק? ג'קי. הנה, יוטיוב טודיקס כתוב.
לא, נו. לא מאמין לך. ראיתי שניצחונות שלי, אולי נשבע. לא מאמין לך. ניצחו אותי. טוב, אתם יודעים מה? נגיע למטרה הזאת של זה. זה בוא נעשה... לא כנראה, כנראה. נו, תגלתי את יוטיוב. כמה אחרי בזוג. בוא נראה יומן קרוב. הנה יוטיוב טודיק. לא. זה לא הוא. עולים הוא אבל לי למועדון. יו, למה הוא... שיכנס לי לקלן, הוא טוב. בואו תסתכלו מאיפה התחלתי את הסרטון. לא, כאן זה לא. אתמול זה היה מכאן עד לכאן. עד לכאן. רגע, מה? טוב, בואו נתחיל. אנחנו צריכים להגיע למטרה הזאת. אם לא, אז נעשה סרטון הבא, למה זה כבר הרבה זמן מקליט. אני כבר 30 דקות בסרטון. לא פשוט נרצח את זה שיהיה גם טוב לסרטון. לא תקיע למה הוא לא זז או לא עוזר לי? רק למה? נו, תעזור לי אבל. A4, מה אני רואה? לא שמתי לב שחזרתי לחיים הייתי עש. אוקיי. אבל לא יהיה לך הרבה משחקים לשחק כי... נו, נגיע לקרדיטים. כן. לא מתאים אין. זה מטרת הסרטון. הוא פשוט לא עושה כלום והוא מנצח. כן, לא זזתי. הייתי עסוק בלעשות כמה? אני לא רוצה. מי זה אבל? הבוט הזה שהגיע איתי. אם אתם רוצים שאני אתחיל לעשות סרטונים ממש שתסתכלו כמה גבימו, בוא תיכנס לי לקלן. אמרתי גם בסרטון, אתה תקבל סגן השיא. אוקיי. יובל דורה. איפה מה? זה לא? יאיר מורלי, מה יש לך? תהיה טרה, קצת גובין. ככה שלא זה, לא מפסין. יאללה. עוד כמה משחקים ואנחנו צריכים לנצח למה. בוא נראה כמה זמן זה מקליט. כמעט חצי שעה. אוקיי, שאלתי שאח שלי מרן.
שאלתי שאתה עם רן ואז יצא איתנו קצת אנשים טובים ואני צריך לשחק טוב. אם אתם רוצים שנפתח גם ונעשה סרטון עליהם ליהלום, או שהוא יעלה עם 2 שנעלה ליהלום, אתם שומעים. כן, אם אתם רוצים שיפתח ערוץ, אני אברח. אם אתם רוצים שיפתח ערוץ, אוקיי, קלנסי ברח. אם אתם רוצים שאח שלי יפתח ערוץ, אז תשימו סאב, כי גם אח שלי סאב אליי. רק אתמול גיליתי שהוא לא סאב אליי ונרשמתי לו לערוץ שלי. היא לא זזה פשוט, מה אני רואה? טוב, תברח. טוב, לא נורא, מקום שלישי. זה גם טוב. אולי לא תוסיף אותי. אבל זו המטרה שלי לעלות. אם אין. נראה לי הרמן עולה ל-15,000 גביעים. אוקיי, שים את כדורגל, שים. מי היה פעם קודמת תצאי? רגע, בוא נראה. נו, אני קרוב. מה זה? הנה דוסה, שים את ג'קי. לא. קלנסי? אוקיי. אני חייב עוד ליצור על אחד. למה ואז מה אתה מקבל? את הקרדיטים זה גם עולה ל-9,900. 9,900. פייפר. בסופן הבא אני אעשה שאני עולה עם פייפר. ופייפר זה כבר מודים אחרים, לא כדורגל. כי כדורגל אמרתי שפייפר גרועה לפה. אוקיי, טודי, נייסו. כן, נייסו, טודי, כל הפרוים טובים. אוקיי. שים את זה, זה פשוט קל. למה הוא לא... מה אני רואה? נו, תצא עליה. תרחיק, שירחיק. תן לי. לא עושים. בוא נעמדית. גם עליתי 9 וזה בדיוק מה שאני צריך. 9,900. ואני מקבלת פייפר. דמות שאני הכי אוהב. רגע, לא, כן, אני אשאר עם פייפר. אוקיי, לפתוח אגדי. את מי אתם מעדיפים? רגע, לא. בוא זה כאן. הנה, זה כאן. מי אתם רוצים שאני אקח? בינתיים אח שישכח לי. מי אתה רוצה שאני אקח? סני. טוב חברים, זה הסרטון שלנו להיום. ורגע נשים את פייפר לסרטון הבא. טוב חברים, זה הסרטון שלנו להיום. מקווה שנהנתם. אני עכשיו פותח ערוץ עושה סרטון, אני עולה ליהלום. אוקיי, מקווה שנהנתם. ועד הסרטון הבא, עד אז, יאללה ביי.